ספר יערות דבש, והוא עונה תשובה מדהימה, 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 מדהימה. ממש תשובה של מהפכה. הוא אומר, תתבוננו ותראו, יש ניסים כמו קריאת ים סוף, כמו המים מתהפכים לדם, 10 המכות, נכון? אבנים יורדות מהשמיים בבית חורון, יש ניסים של שינוי גדר הטבע. או יש שינוי ניסים שהיה אצל אליהו הנביא בהר הכרמל, שיש בצורת כמה שנים, ונביאי הבעל מנסים להוריד גשם, כידוע לא עולה בידם, ואז אליהו מתפלל, יורדת אש מהשמיים, יורד גשם, מכירים, כולם צועקים, השם האלוקים, השם האלוקים. שואל הרב נתנאי בשיץ, מתי הקדוש ברוך הוא עושה ניסים שמעבר לגדר הטבע? בשעה שעם ישראל הוא בשיא עלייתו או בשיא ירידתו? תענו בבקשה. בשיא ירידתו. כשעם ישראל בממתת שערי טומאה, אז הקדוש ברוך הוא עושה להם את 10 המכות. כשהוא לא יודע אם השם בקרבנו עם עין, אז הוא קורא להם את ים סוף. למה? כי אז הם לא מסוגלים לראות את השם בשמש הזורחת. אז צריך לעצור את השמש בגבעון דום. הם לא מסוגלים לראות את השם בים סוף כשהוא רגוע, ככה. ביניהם זה לא נס, זה טבע. אז עושים להם נס וקוראים להם את הים. בזמן אליהו הנביא, הם לא מסוגלים, הם לא יודעים מה השם האלוקים או הבעל או האלוקים. אז חייבים לשנות להם את סדרי בראשית. אבל זאת לא המציאות המתוקנת. למה? כי נס, זה נס לשעתו. זאת אומרת, כמה פעמים אתה תקרא את ים סוף ותעשה מזה שירת הים? יום, פעם, תתארו לעצמכם, בני ישראל עומדים ליד ים סוף וחונים שם שבוע, שבועיים, בסדר? וכל יום בצהריים נקרא הים. אז ביום הראשון אמרו שירת הים, התלהבות, שם, נפלא, נכון? ביום השני נקרא הים, מה הם יגידו? גם שירת הים. ביום השלישי מה? הורידו קצת ווליום. אחרי השבוע, מה אתה מתרגש? נכון? מה יגידו אחרי שבוע? אחרי שבועיים? דרך הטבע. דרך הטבע. זאת אומרת, אי אפשר לקרוא את הים כל יום. אומר הרמב"ן על התורה, קריאת ים סוף נועדה לנער אותך פעם אחת. הכוח שלו בפעם אחת. אתה רואה את השם? מחר, כשתראה את ים סוף, כמות שהוא, זה לא פחות נס. יש השמש זורחת, והיא מסתובבת במהלכה, בדיוק, שאין כדוגמתו, זה לא פחות נס ממה שאתה מצליח לעצור אותה. זה לא פחות נס. ואת זה עם ישראל לא יכול לקלוט כשהוא בממתת שערי טומאה. הוא לא יכול לקלוט כשהוא מסופק עם השם האלוקים או הבעל או האלוקים. אז זה נקרא לילה. בלילה אתה צריך פנס. בלילה אתה צריך אבוקה. אין לך ברירה. אבל כמו שאחד יודע, אבוקה מהירה בנקודה מסוימת. לזמן מסוים. בסוף הנר נגמר. אבל יש רגע שבו אדם קולט שהקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין, מלוא כל הארץ כבודו. וכשהוא קולט את זה, אז אין צורך יותר בניסים. ובאמת,
כל אחד יודע. אם אדם מסתכל על מגילת אסתר, איזה נס היה שם? אז כל ליצן אומר בדיחה אחרת. אבל איזה נס היה שם? איזה ים סוף נקרא? איזה שינוי של מעשה בראשית התחולל? כלום. שום כלום. ואף על פי כן אנחנו אומרים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הגבורות שעשית לאבותינו. איזה? מבינים מרדכי ואסתר ומבין כל בני, מבינים כל בני הדור ההוא. שהקדוש ברוך הוא נמצא גם במעשה ידינו. בהתנהלות הרגילה של החיים. לא רק בזה שקורה איזה נס פלאי. במציאות הזאת, כשאתה מבין שעם ישראל ניצל מאחשוורוש, באופן שזה נעשה, עם התחכום של אסתר, ועם האומץ של אסתר, ולבישת המלכות שלה, וההתנהלות של מרדכי, וההתנהלות של עם ישראל, שנקלו יהודים ועמוד על נפשם. זה שהם התהפכו מעם שפל, עם נפש, נפש שפלה. והם מתהפכים לעוצמה ונקלו והרוג בשונאיהם. זלס! וזה שעם ישראל, שאסתר המלכה מתהפכת ולובשת המלכות. זלס! זה שעם ישראל חי. זלס! וזה הנס יותר גדול. עד כדי כך שחכמינו אמרו, כל המועדים עתידים להיבטל בפורים וזכרם לאסוף מזרם. למה? כי נס של קריאת ים סוף קורה פעם. אבל נס כמו אסתר קורה כל יום. כל יום. מי שמבין את היסוד הזה, וזכרם לאסוף מזרם. הוא לעולם לא נפסק. כי אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בשמש הזורחת, ובפרח הפורח, ובכוס מים שאתה שותה, אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא באדם שהולך על הרגליו, אז אתה לא צריך נסים מיוחדים. זה יותר נס. אבל זה יותר נס, מחייב התפוננות. מחייב בגרות. לכן אומר רבי אייבשיץ, מה אסתר סוף הלילה? מה שחר סוף הלילה? אף אסתר סוף הניסים. אתה אומר על הניסים, על הנפלאות וכו', אבל זה נס שהוא מתלבש דרך המציאות שלנו, ולא מגיע מעל ומעבר. וזה דבר מאוד מעניין. אני אומר לכם, שאם קולטים את התמונה הזאת, את המבט של רבן אייבשיץ, שהוא פשט, הרמב"ן כותב אותו על התורה בכמה וכמה מקומות. הוא אומר, זה שארץ ישראל הייתה שממה כל הגלות, ועכשיו נותנת פריה בעין יפה. הוא אומר, זה, אתה יכול להגיד, טבע, אתה מתבונן, זה נס הכי גדול שיש. איך 1800 שנים הייתה שממה ועכשיו היא אחת המדינות המובילות בעולם בתנובות היין ובתנובות הפרה. מה? מעצמה. מעצמה, גם כן. איך עם ישראל היה עם? עם כצאן לטבח. תרפת, פרות תרפת בצפת. יהודים לא הגיזו להרים אבן. ובתשח היו מלחמו כמו אריות. המהפך הפלאי הזה. זה שעם ישראל שמר על התורה 1900 שנה. יש פסוק בספר ירמיהו, מוכר, מפורסם, אנחנו מזכירים אותו קצת ברמז, בהגדה של פסח. יש פסוק שאומר, לא יאמר חי השם אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות. אומרת הגמרא, בסוף פרק ראשון במסכת ברכות, ש
בימות המשיח לא יהיה פסח יותר. למה? כי הפסוק הזה נאמר פעמיים בספר ירמיה. הניסים, לא תגמלם, שיהיו בקיבוץ גלויות, יהיו יותר גדולים מהניסים שהיו ביציאת מצרים. עכשיו תחברו את זה למה שאומר הרמב"ם בהלכות מלכים. כותב את זה פעמיים בשני הפרקים שעוסקים בימות המשיח. אומר הרמב"ם, דע לך, בימות המשיח לא יהיה שום נס יוצא מגדר הטבע. לא תראה שום דבר. הכל עולם כמנהגו נוהג. אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיבוט מלכויות בלבד. ומה שתראה כתוב, וגר זה עד עם כבש ונמר עם דיר, זה משל. כי בימות המשיח לא יהיו ניסים יוצאים מגדר הטבע, ואף על פי כן, הניסים שיהיו באותם שנים יהיו יותר מיציאת מצרים. יותר מיציאת מצרים. זאת אומרת, אומר לנו הרמב״ם, מה יהיה בימות המשיח? כוח ההתבוננות שלנו יהיה כמו במרדכי ואסתר, שהשכלנו לראות את מעשי השם שמתרחשים בתוכנו, למרות שלא השתנה שום דבר מגדר הטבע. זה אגב גם הסיפור של חנוכה. אתה אומר, אסתר סוף כל הניסים, מה עם חנוכה? הרי חנוכה היה אחרי פורים, נכון? וגם בחנוכה, על מה אנחנו אומרים על הניסים? האם אומרים אותו על נס פך השמן או על נס המלחמה? אנחנו אולי נחשוב שמדובר על נס המלחמה, אבל כל אחד יודע שנס המלחמה, נס פך השמן לא מוזכר בעל הניסים. מה שמוזכר שם, נס המלחמה. מסרת הגיבורים את חלשים, ורבים ביד מעטים, מות מיד תאורים, וזה דימד עושה כתורתך. נכון? זה מה שמוזכר. ודליקו נרות בחלק השחר, לא כתוב את הנס שהנר הזה היה יום אחד והיה שמונה ימים. לא כתוב. למה לא כתוב? כי זה החידוש של חנוכה. על הנס שקורה דרככם. כמו שאומר דוד המלך, כי בך ערוץ גדוד. ובאלוהי אדלק שוב. אני לא צריך ניסים מעבר לגדר הטבע, לא צריך שיהיה שמש בגבעון דום. באמת, באמת דוד המלך לא היה שמש בגבעון דום. ודוד כולו מלא שירות ולשמוד הקדוש, לקדוש ברוך הוא, כי זה ימות המשיח. היכולת לראות את הדברים, איך שהם קוראים, בימינו. וזה כמובן בהשלכה לעכשיו, בימינו. אז אנחנו צריכים בימינו להבין שהניסים שקורים בימינו הם יותר מימות המשיח. אז פעם שאלתי את הילדים שלי, האם זה נכון שבימינו הניסים הם יותר מימות המשיח? אמרתי, אבא, מה אתה מדבר? לא נקרא ים סוף, לא זה, לא... אמרתי, אבל פסוק אומר מפורש. פסוק אומר מפורש. אמרתם, נתן לכם הסבר אחד, תגידו לי מה אתם חושבים. קיצור, אמרתם הסבר אחד, אחר כך אמרו לי 10. אמרתם, תגידו לי מה יותר נס. לקבץ את עם ישראל לארץ ישראל, מארץ אחת, או מ-102 ארצות. מתרבויות שונות, מעמים שונים, משפה שונה. איך אתה יכול לרכז אותם בכלל? זה מדבר צרפתית, זה מדבר אנגלית, זה מדבר ערבית, זה מדבר רוסית, זה מדבר פולנית, זה מדבר סין, לא יודע מה, כל אחד בשפה אחרת. איך תדבר איתם בכלל? איך אתה מרכז מ-102 ארצות? איך אתה בכלל מתקשר איתם בכלל? מה, זה הרבה... מה יותר פשוט? לרכז עם אחרי 210 שנות גלות או אחרי 1900 שנות גלות? זה פי אלף יותר נס. זה פי אלף יותר נס. מה יותר נס?
כשבאנו לארץ בימי יהושע, וחמושים יצאו כבני ארץ מארץ מצרים, כולם גיבורים, ניצחו את סיחון, ניצחו את אוג, ניצחו את מדיין, נכנסים לארץ, בום בום בום, נצחים של שבעה עממים. איך באת לפה? עם רוגטקות הגענו לפה? עם אבנים הגענו לפה? איך הגענו לפה? עם דשק הגענו לפה? עם כסף הגענו לפה? איך הגענו לפה? באיזה אופן באנו לפה? זה לא נס? זה לא יותר מיציאת מצרים? כשבאנו פה לארץ, כבשנו את ה-31 מלאכים. איך לא? יהושע בן נון, בני גד ובני ראובן, טרף זרועף קודקוד, חלוצים, חמושים. פלא, אנחנו שותפו את הארץ בסערה. אנחנו באנו לפה בלי נשק, בלי כסף, בלי אימון, בלי אומץ. יצאנו מאושוויץ! שלדים! וניצחנו את סוריה ואת מצרים ואת ירדן ואת לבנון ואת כל ערבי ארץ ישראל. לא יותר נס? מה? השתבח שמו. האמת היא, שאלו אותי פעם, אם אני אומר הלל ביום העצמאות, אמרתי להם, אם היה תלוי בי, הייתי עושה 8 ימים עם העצמאות. אמרו לי, למה 8 ימים? מה? גם שיהיה חופש בבית ספר. אבל אם זה יותר מיציאת מצרים, יציאת מצרים זה שבוע, נכון? 7 ימים, אז צריך להיות לפחות 8 ימים. כמו חנוכה. אם אנחנו מתבוננים, זה פשוט פלא. פלא. אבל זה ההבדל בין יציאת מצרים להיום. ששם לא היה צריך שום מתבוננות. גם זה היה מוגזם לדרוש ממתבוננות. הם לא היו מסוגלים להתבונן. זה לבקש מהם משימה בלתי אפשרית. משימה בלתי אפשרית. הם להילחם עם מצרים לא מסוגלים. חכמנו אמרו, אבן עזרא מביא את זה. איך ייתכן ש600,000 לוחמים, לא 600,000 אנשים, הרי 600,000 זה הלוחמים, בני 20 שנה ומעלה, איך ייתכן ש600,000 לוחמים לא מצליחים להתגבר על 600 רכב ברזל? תיקחו אבן מהרצפה, כל 1,000 מכוונים על רכב אחד, 1, 2, 3, בום, נגמרה המערכה. מה הסיפור הגדול? נגמרה המערכה. הם רועדים, למה אני אמרתי לך, תוציא אותם ממצרים. אומר אבן עזרא, תשובה פשוטה, תשובה פשוטות. מה? נפש שפלה. אתה מצפה מעבד עם נפש שפלה, שירים אבן על האדון שלו? אין מצב. לכן באותו אירוע, הקדוש ברוך הוא שינה סדרו של עולם, אמר, השם ילחם לכם, אתם תחרישון. אני יודע שאתם לא מסוגלים. ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרובו, הם לא מסוגלים לחיים פלישתים, יעבור דור. תהיה להם נפש גבוהה. יצליחו להילחם עם סיחון ואוג. ויבוא דוד ויקה את הפלישתים. כי זה מה שהיה מהל דוד. דוד היה נפש מלך. לבש מלוכה. לבשי בגדי תפארתך עמי. לבש בגדי המלוכה. ניצח את הפלישתים. לא שדוד היה יותר חזק מאלה שיצאו ממצרים. ממש לא. אבל הנפש לא הייתה נפש אחרת. לוקח זמן להחליף את הנפש. ואנחנו ברוך השם נמצאים בדור שהנפש התחלפה. איפה היינו בתרפת? איפה היינו בתפשין דלת? איפה היינו בתשח? זה נס בעיניי פי 1,000 יותר גדול. המהפך בנפש שעם ישראל, עם כולו עובר, לא אחד עובר. עם שלם עובר אותו. הגמרא אומרת, זה הנס הכי גדול. לרפא נפש, זה הרבה יותר מסובך משל לרפא שבר ביד. לרפא פצע. כל מי שעוסק בחינוך יודע מה זה לרפא נפש. צלקת בנפש, צלקות בנפש.
צלקות של 2000 שנות גלות. תראו מה קורה לעם ישראל אחרי 70 שנות נבוכדנצר. הם לא מסוגלים לקום. לא מסוגלים לקום. כל המגילה זה המהפך הרוחני שעם ישראל עובר מנהנו מוסד תורה שם, מהחוסר יכולת להקים את המקדש למרות קריאת קורש, מהמשתחווים לאמן כולם, למרות היותו אנטישמי מוצהר. כי כן, עם בגלות, נפש שפלה. ומתהפכים, נקהלו היהודים, עמוד על נפשם, הרוג בשונאיהם, מהפך. זה מהפך שקורה לנו, קורה לנו פה. קורה לנו פה. אנחנו למעשה אמורים לומר את זה כל יום. אנחנו כל יום, כשמתפללים, אומרים בברכת מודים, מודים אנחנו לך על חיינו המסורים בידיך, משמעותנו הפקודה, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. על איזה נס אנחנו מדברים? הנס של מעבר לגדר הטבע, או הנס שבתוך הטבע? אם אתה אומר שבכל יום, שום ים סוף לא נקרא היום, שום ירדן לא נקרא היום, שום מים לא נהפכו לדם היום, עבר אומר שאתה מדבר בעל הניסים, על הניסים שקורים לך בכל יום, על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. בכל עת. איך זה? אז בברכי נפשי אנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כיריעה, המקרה במים עליותיו, אסם עמים רחובו. אומר דוד המלך, כך מסבירה הגמרא, מה פירוש עוטה אור כסלמה? אומר, אתה רואה את השמש. השמש הוא כמו בגד. בגד. זה בגד. זה לא שהשמש מאירה לך. זה השם מאיר לך, מאיר לארץ ודרים עליה, דרך השמש. בוא נאמר את זה במשל של ימינו, כשאתה מדבר בפלאפון. אני תלך לג'ונגל באפריקה, אגיד לך איזה פרן נבער, מה אתה מדבר עם הקופסה הזאת? אתה אומר, אני לא מדבר עם קופסה, אני מדבר עם הבן שלי בישראל, דרך הקופסה. אתה מדבר, אין מצב, הוא אומר, לא? אני לא אסביר, לא תבין. אבל אתה לא מדבר, את מישהו מדבר עם הפלאפון? אתה מדבר עם הבן שלך, דרך הפלאפון. ברור. אומר לך הפסוק, אנחנו אומרים את זה בתפילה, המאיר לאר, השם מאיר לך. איך? עוטה אור כסלמה. השמיים זה כמו היריעה שהוא מתכסה בה. אתה אמור להתבונן ולראות איך לט אתר פנוי מיני. ובלשון הגמרא, הנה חמישה ברכי נפשי שאמר דוד המלך, כנגד מה? לא אמרם, אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא ממלא את כל הגוף, את כל העולם? אף הנשמה ממלא את כל הגוף. איפה הנשמה נמצאת? באדם. אם אתה מסתכל, אתה לא יודע לענות. אבל אם אתה מתבונן, אתה רואה שלט אתר פנוי מיני, אין מקום בגוף, אם יש מקום שחלילה נשמה לא נמצאת בו, אין שם חיים. אין חיים. כשהנשמה הולכת, הלך הבן אדם. אחר כך לוקח רק זמן שהוא יתפורר. אז הנשמה ממלאה את כל הגוף, הקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין. והנשמה מחיה את הגוף, השם מחיה את המציאות כל הזמן. הוא מחיה, מזרים חיים, גומל חסדים טובים, משפיע אור, משפיע חום, משפיע אנרגיה, משפיע חיים, מניע את כל הגשמים, מניע את כל הרוחות, דרך השמש. הוא פועל דרך השמש, כמו שאדם מדבר דרך הפלאפון. והכל זה לבוש.
אם אדם זוכה להתבונן כמו שדוד המלך מתבונן, אז אין שום צורך בשום, אין שום צורך בשום נס, נס שמשנה מעשה בראשית. זאת ההתבוננות שאנחנו חייבים לסגל לעצמנו בימות המשיח, לפי מה שכותב הרמב״ם בהלכות מלכים, וזה הסוד של פורים. שאם אדם זוכר אותו, אז למעשה זכרם לא יסוף מזרעם, לא רק לא יסוף מזרעם בעוד כך וכך שנים, אלא לא יסוף מזרעם כל יום. אתה כל יום תגיד ניסיך שבכל יום, וכל יום תגיד נפלאותיך שבכל עת, כי אתה תחווה את החוויה הזאת. אני רוצה לספר לכם, שלפני כמה חודשים מישהו הביא לי ספר שיחות של הרבי מחב"ד. אני לא חסיד חב"ד, לא... אני חסיד מושבע של הרבי, אבל לא חסיד חב"ד. אין לי גרטל ולא כלום. אבל ראיתי שם כמה שיחות שהוא כותב, וממש נפלאתי לראות את, את המילים האלה שהוא כותב. הוא אומר, בדורנו, הניסים שמתרחשים לנו הם הרבה יותר מופלאים מהנס של פורים. אומר, מה שקורה היום במלחמות עם ישראל, זה יותר נס מפורים. אומר, כנס פורים מתרחש בכמה שנים. משנת 7 למלכותו, שאסתר עולה על כיסא המלוכה, עד שנת 12 למלכותו, שנגזרת הגזרה, ועד שנת 13 שמנצחים את אויבי ישראל, ובכלל משנת 3 למלכותו, אז המשתה, נפרס על... בסופו של דבר על 11 שנה. וכדי לראות את הנס, אתה צריך להתבונן ולראות את עוד הרבה אירועים אחרים בדרך קורים, שאתה פשוט לא מתייחס אליהם, אתה רואה את, את יד השם. הוא אומר, בדורנו זה קורה הכל בשבוע, בשבועיים זה קורה ב... אבל לכן אנחנו מברכים בליל הסדר, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. על מה אתה מודה בליל הסדר? על יציאת מצרים? בוודאי. אבל לא רק. אלא זה שאתה עכשיו נגאל. הוא דיבר, הוא אמר את זה בהקשר של עליית יהודי רוסיה. הוא אומר, במה זה שונה? במה זה שונה? גאלנו וגאלת אבותינו. על מלחמת המפרץ, על ששת הימים. דברים מופלאים, או הרבה דברים אחרים. על זה שארץ ישראל נותנת פרייה בעין יפה, על זה שאויבינו מכלים אחד את השני, אנחנו רואים את זה בחוש, על בכלל כל המהפכה שהעולם עובר. תראה איזה מהפכה העולם עובר. מעולם שרדף מלחמות, על חרבך תחיה, להודעה עולם שמחפש שלום. הוא אמר את זה בהקשר של הסכם סטארט אחד שהיה בשנת תשנ"א, של פירוק הנשק הגרעיני, שבו 80% מהנשק הגרעיני בעולם פורק. הוא אומר, אתה יכול לחשוב שזה נשיא ארצות הברית ונשיא ברית המועצות ועוד מי שישתתף, אבל הוא אומר, זאת ההבטחה האלוקית. זאת ההבטחה האלוקית. והיא מתרחשת. לא יישא גואל גואל וחיתתו חרבותם לעתים. נכון, אנחנו בתהליך, באמצע, אבל הוא אומר, זה פורים, זה פסח. אתה יכול להגיד, זה פוליטיקה. הוא אומר, לא, אבל זה הלימוד שלנו מפורים. זה הלימוד שלנו מחנוכה. להתבונן ולראות את מלוא כל הארץ כבודו. לראות את המציאות שהיא נמצאת בכל. קצת בכל. אם אדם זוכה לראות ככה, אז זה פשוט, כל יום אתה יכול לומר על הניסים, כן? כל פעם שאתה רואה את המיוחד שבעם ישראל, את הפריחה שבעם ישראל, זה פשוט פלא. הוא כותב את זה גם בהקשר להשקעת העולם בחינוך. דבר פלא. אני לא יודע אם כל אחד ככה ממקד את זה.
אבל אתם יודעים שהיום בעולם 86% מהאנשים יודעים קרוא וכתוב. לפני 100 שנה זה היה 30%. לפני 180 שנה זה היה 10%. זה אולי לא היה בעם ישראל ככה, בעם ישראל בשנתן לבניך. אז רובם ככולם ידעו קרוא וכתוב. אבל בעולם, העולם היה נבער. והזוהר כותב שבשנת תפרש, 1840, שנת תפרש, אומר הזוהר פשוט וערה, יפתחו שערי חוכמה של מעלה ושערי חוכמה של מטה, מבועי חוכמה של מטה, והעולם יתמלא דעה, תהיה דעת בעולם, הכנה ליום שנאמר, כי מלאה הארץ דעה את השם כמיים לים יחסים. ובאמת, שנת תפרש, השנה של מה שקוראים, המהפכה התעשייתית, אומר על זה הזוהר, זה מהפכת דעת. אנשים התחילו ללמוד. אומר, העולם משקיע מיליארדים בחינוך. מי הפך להם את הראש? איך מי הפך הראש? איך עולם שאלפי שנים על חרבך תחיה, אדום, איך הוא מתהפך להשבית צורר מן הארץ? אנחנו בכלל, בשנה האחרונה, יכולים עוד יותר לומר. אנחנו בשנה האחרונה ראינו בחוש, פלא, איך שהעולם כולו מתגייס להקות את המן של דורנו, את איראן. לפני חודש הייתה ועידה בפולין של עשרות מדינות שמתגייסות להקות את, לצמצם, לחנוק את, את הצפה הזה, את ההמן של דורנו. זה לא היה פעם. חשברוש, כל מה שהוא יתיר זה לשבת בחיבוק ידיים, יאללה תלחמו. מרשה לכם להילחם. אני לא מבטא, מותר להם להקים את אושוויץ, מותר לכם להתנגד. זה מה שהחשברוש אמר. אף אחד לא נקף אצבע. העולם זז. נוקף אצבע, נוקף יד, נוקף אגרוף. נוקף אגרוף גם על צפון קוריאה. עוד איזה פרש שבא להבעיר את העולם. וגם על איראן. נכון, הם עדיין קיימים, נכון, עוד לא. אבל איך כתוב על יהושע? וחלוש יהושע את המלאק לפי חנה. יש מלחמת המלאק שבו אתה מחלה אותו, ויש רוב המלחמות שלנו בעמלק, זה לא לחלות אותו, אבל זה להחליש אותו. להחליש אותו עד שבסוף השם מסיים את המלאכה. אנחנו בדור שראינו את זה, בין פורים שעבר לפורים הזה, נכון? מיום הפורים, עד שיום הפורים שבא לנו לטובה. העולם זז. העולם מתקדם. אם נשווה את מה שקורה היום למה שקורה לפני 75 שנה, זה לא יאומן המהפכה. איפה היינו אז? עם היטלר. שכל העולם או עזר לו, או לא נקף אצבע. כולל האמריקאים. שלא תרחו להפציץ את אושוויץ. למרות שהם עברו מעליו עם מטוסים אלי הפצצות. לא תרחו. לא נקפו אצבע. החזירו אוניות מלאות פליטים. לא לדבר על צרפת, לא לדבר על אחרים. ואני יכול לדבר על הפולנים שהיום לובשים בגדי פשטן. איפה אנחנו? איפה היינו? איזה מהפכה העולם עבר? הוא כותב, אומר, אתם רואים את המהפכה התודעתית הזאת שהעולם עובר? זה המהפכה שהזוהר מדבר עליה. זה המהפכה שכל הנביאים מדברים עליה. וזה צריך התבוננות, לשים לב. לשים לב למה שמתרחש בעולם. איזה מהפכה. זה פורים. פורים זה וזכרם לא יסוף מזרם. אתה קולט את פורים, כל החיים שלך משתנים. אתה קולט את פורים, כל המבט שלך משתנה. זה נקרא אורה. מה זה אורה? משהו מאיר לך. וואו. אתה רואה. לפני כן היה חושך, סוף הלילה. עכשיו אני רואה. מתבונן, אני יכול לראות. הנה אלוהינו. הנה אלוהינו. זהו, אחי וריי.
אני צריך להמשיך למקום הבא. אני רוצה לברך אתכם, שבאמת נזכה כולנו להתבונן, לראות, לראות את השם בכל צעד ושעל, במיוחד במדינת ישראל של היום, שנת תשע"ט, שכל שנה, כל שנה, כל שנה צריך, צריך להודות אלף אלפי פעמים רק מה שעבר לנו בשנה האחרונה, בוודאי על מה שעבר לנו ב-70 שנה, בוודאי על מה שעבר לנו ב-100 שנים האחרונות, להשאלים לארץ, אולי אפילו יותר, כשאנחנו רואים את צמח דוד עבדך, מהרת הצמיח, את הצמיחה של עם ישראל, את הצמיחה של העלייה, של הכלכלה, של החקלאות, של הביטחון, של המעמד הבינלאומי, של ירושלים, של מה לא? של התורה, של הישיבות, של, לא, של מה לא? פשוט ממש, אנחנו רואים את זה בחוש, אין דבר יותר מופלא מזה. כמו שאמרתי לכם, אני הייתי עושה יום העצמאות 8 ימים. חזקו ואמצו.